הניסיון להבין מה הפך בשנים האחרונות את תנועת הנוער הלאומי ביתר לתופעה שמושכת אליה בני או בנות נוער מכל הארץ. חושף מהר מאוד את הצופן הגנטי, התוסס, המענה, חדור האמונה שיש בצעירים האלה. תוש וחולן היקרים, חג שמח ואחר צהריים טובים. אנחנו מתנועת הנוער הלאומי ביתר. תנועת הנוער הלאומי ביתר, ככל תנועות הנוער בארץ, מחנכת בעצם לערכים, מנהיגות, אחריות, מעורבות חברתית. זאב ז'בוטינסקי, שייסד את הנוער הלאומי ביתר ב-34, האמין שרק הנוער יכול לרפא את תחלואי החברה. ז'בוטינסקי היה מבין שיש פה תנועת נוער שלקחה את חמשת המ"מים צעד אחד קדימה. מזון, מעון, מרפא, מורה ומלבוש. כל אחד מחמשת הדברים האלה מקבל מענה פה. אז מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו מעבירים את המוצרים בשתי שורות האלה בלבד. תראו, 9 עשורים אחרי, זה בדיוק מה שקורה בפועל. לראות את הבני נוער היום, מה הם עושים, איך הם נותנים מעצמם, והציונות לא נגמרה. זאת ציונית הלכה למעשה. זה לקום בבוקר ולחשוב מה אני נותן למען האחר. בשבעה צעירה, אנחנו עושים טיול הישרדות, ימי סי, קצץ בסניפים. מסע לאורכה של הארץ מגלה עד כמה נטוע הנוער הזה בתוך הרבדים העמוקים של החברה הישראלית. זה שאני צריכה והתקשרתי ועזרו לי. נוער לאומי. סליט תנועת הנוער הלאומי ביתר. נעוד ועוד סניפים של הנוער הלאומי ביתר נפתחים כדי לענות על הביקוש. אנחנו עומדים פה מרכז פעיל לתנועת נוער. חזקה, משפיעה, ערכית. תראה את הברק בעיניים של הילדים פה. תראה איך הם מסתכלים עלינו. תראה כמה השכונה זקוקה. תראו מה שקורה פה. טקס פתיחת סניף ומגיעים מאות ילדים אלינו על מנת לקבל את מה שהם צריכים, את השורשים שלנו במדינת ישראל. חד! לב! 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 הרבה מאוד נערות ונערים והוריהם וראשי ערים רוצים להיות חלק מזה. כל הילדים שלי והנוער הלאומי ביתר. ביתר היא תנועה שקרובה לליבי באופן אישי. אני בוגר התנועה בסניף בית שאן. ב-93 הקמתי במודיעין את הסניף, ועד היום חניכיו לקחו חלק פעיל בחינוך הבלתי פורמלי בעיר, בקידום ערכים עליהם התנועה מושתתת. לדעת איך להתנדב ולתת מעצמנו. כן. זה בא מנוער לאומי ביתר? זה בא מנוער לאומי ביתר. כפיים! נוער לאומי ביתר בשנים האחרונות מצבו עצמם כסיירת הקרבית של תנועות הנוער. אפשר להגיד שזה תנועת נוער כסיירת. כל דבר שלנו, שנותנים לנו משימה קהילתית בעיר, מה שצריך, רצים קדימה. אני לא שומע אתכם מהמרפסות, מה שלומכם? אני חושב שאחד המאפיינים של התנועה הזאת, שהיא אומרת כן לכל משימה. איזה כיף, איזה התרגשות להיות פה. מיד עם זיהוי הבעיה, הם נכנסים לפעולה, יוצאים לשטח ומסייעים. מי שנענה לאתגר זה נוער הלאומי ביתר, ועל כך אני מוריד בפנים את הכובע. כל הנערים האלה זה נערים שמתחנכים על אותם ערכים, שמבינים את המשמעות דווקא בתקופה הזאת של הקורונה, כמה חשוב להיות אותם אלה שעושים אחרת מכל שאר הנערים. הנוער מתעורר, הנוצר ובואה! אם צריך, הם גם מפגינים את האכפתיות שלהם והנחישות לתקן עולם. לחיות במדינה שלא שמה את הנוער בראש סדר העדיפויות. הנוער שלנו זה העתיד. אני רואה בתנועות הנוער ביטוי לנתינה, קידום עשייה ורוח התנדבות, והן תופסות חלק מרכזי בחינוך הבלתי פורמלי ובעצמת הנוער שלנו. ככה נוצרה מסע אדירה של מיזמי התנדבות בקהילה לחיילים, לשוטרים, לקשישים וניצולי שואה. אני מתנאים שואתי, רוצים שלא בבני. נדמה שבנוער הלאומי ביתר באמת נוגעים בכל תא ותא בגופה של החברה הישראלית. בוא נשמע. תפקידנו כראשי רשויות הוא לאפשר את עקר הנוח ביותר לתנועות הנוער, בכדי שיוכלו להמשיך ולקדם ולטפח את בני הנוער שלנו ללא כל הפרעה ומכשול. להיות חלק ממשפחת הנוער הלאומי ביתר, ואני גאה להיות חלק מהנוער. אני רואה זה בית. פשוט מאוד. אני רואה זה בחיים.
חושב שכל זה בא לידי ביטוי בתנועת הנוער עולמי ביתר. ערכים, אהבת האדם, אהבת הארץ, ורצון להתנדב ולהיות ראשונים לכל משימה. תורה של מנהיגות, של אהבת המדינה, אהבת הדגל, וזה באמת מה שאנחנו צריכים במדינת ישראל.